הלאה, אז אנחנו הולכים ליצור עכשיו שתי אפליקציות, קליינט וסרבר. פתחנו אקליפס, אני יצרתי שני קלאסים, מי סרבר ומי קליינט. טוב, אז אנחנו נתחיל עם הסרבר. בואו נעשה את זה. חבר'ה, בואו, תהיו איתי. אז אנחנו פשוט ניקח את הסרטוט הזה, ואנחנו נבנה את מה שמופיע פה. אז אנחנו בונים אובייקט מסוג סרבר socket, נקרא לו server socket, שווה ל-new server socket, ואנחנו נותנים כפרמטר מספר port, מספר של השירות. זה יכול להיות כל מספר שאתם רוצים. אז ניתן מספר 10,000. אל תיתנו מספרים פחות מ-1,000, כי הכל תפוס שם. בסדר? ויש אדום. למה יש אדום? כי יש שם מלא אקספשן. היו אקספשן. אז אנחנו, אני מזכיר לכם, באקליפס עומדים פה על האדום, פה, או שפה עומדים על האדום, ועושים, איך עושים? לא משנה, עומדים פה, עושים surround with string catch. בסדר? עד כאן? זה מספר פורט, מספר שירות, כן. אז עשיתי את הדבר הזה, בסדר? עכשיו אני רוצה להאזין על הפורט הזה, איך אני עושה את זה? אני עושה server socket, וקורא לפונקציה שנקראת accept. בסדר? זוהי הפונקציה החשובה. מה עושה הפונקציה הזאת? היא עושה שני דברים. היא ממתינה לחיבור, בסדר? ממתינה לחיבור. כל עוד היא ממתינה, התוכנה לא מתקדמת. אתם מבינים מה זה לא מתקדמת? אני תקוע בשורה הזאת. בסדר? זאת אומרת, אם אני אריץ את התוכנה הזאת, היא תיתקע בשורה הזאת. היא לא תמשיך. זה דבר ראשון שעושה. היא ממתינה לקונקשן, ברגע שמגיע קונקשן, היא מייצרת את הסוקט הזה, ומעבירה את הקו הזה לפה, מה שהסברתי לכם. אז הפונקציה הזאת לא רק שהיא ממתינה, היא גם מחזירה אובייקט מסוג סוקט. בסדר? איך עושים בקליפס אימפורט? שכחתי כבר. עומדים פה, אימפורט, כן. זהו. אז כרגע עשיתי את הדבר הזה. אנחנו עושים accept, וברגע שמגיע connection, נוצר socket שמחבר אותו עם זה. בסדר? אז צד הסרבר כמעט גמור. עד שאנחנו נשלח גם הודעות, זה עוד לא דיברנו, אנחנו נשלח הודעות. אנחנו נפתח עכשיו את הצד של הקליינט. בסדר? אתם איתי? על האדום, פה, לוחץ עם העכבר ואז הוא מוצא לך. surround with string catch. חבר'ה, שוב פעם, המספר שאתם רושמים פה הוא לא חשוב, כאילו, תרשמו מה שאתם רוצים, לא, אל תיקחו את זה יותר מדי קשה. בואו נפתח קליינט, גם במיין, חייב להיות מיין. מה אני עושה? פה זה יותר פשוט, תסתכלו על הסרטוט, אני מייצר סוקט רגיל, בסדר? כן. נכון. סוקט, לעשות אימפורט. סוקט שווה ל-new סוקט. ופה אני, תסתכלו חבר'ה, עכשיו זה הדבר היחיד שהוא חשוב. שני דברים. אוקיי?
כתובת ו פורט. אבל מה הכתובת שלי? תקשיבו. חבר'ה, תקשיבו. אחרי זה תעתיקו. אני אתן לכם את הקוד. אני עשיתי עכשיו דבר שהוא לא הגיוני. גם קליינט וגם סרבר ירוצו לעל אותו מחשב. אגב, לדעתי זה לא יעבוד. לדעתי הפיירוול יחסום לי פה פורטים. אז אנחנו לא נוכל לבדוק, אבל לא משנה. בסדר? בשביל בדיקות אני יכול, זה לא הגיוני להריץ קליינט וסרבר לאותו מחשב, בסדר? אבל בשביל בדיקות כן עושים את זה. סבבה? אז אני יכול להריץ קליינט וסרבר לאותו מחשב. אז איך קליינט יודע מה ה-IP של הסרבר? או שהוא יכול לעשות IP config, או שיש תמיד כתובת שהיא שמורה. הכתובת של המחשב הנוכחי. קוראים לה 127.0.0.1, תזכרו. הכתובת, אני ארשום לכם פה במצגת. הכתובת מה יש לו? הכתובת 127.0.0.1, קוראים לה גם loopback, לוק או local host. זאת תמיד כתובת של המחשב המקומי. ככה מקובל בעולם התקשורת. זאת אומרת, אם אני רוצה לפנות לעצמי, אני פונה לפי הכתובת הזאת 127.0.0.1. אז אני רושם פה 127.0.0.1, ופורט זה חייב להיות אותו מספר שרשמתי שם. רגע, איך זה הולך? אני כבר שכחתי. לא, ככה. כי אחרת אי אפשר לרשום את המספר הזה. או שתרשום את המספר הזה כדצימלי, או שתרשום ככה. גם פה תעשו סראונד וסטריין קאץ'. בסדר? כתובת אתם רושמים במרכאות. או שאפשר לרשום פה לוקל הוסט, זה אותו דבר. זהו חבר'ה. אני אעשה הדפסות. אני אעשה פה הדפסה, רק בשביל לוודא אם זה עובד או לא, CISO, connection, accepted, ופה אני ארשום בקליינט, אני ארשום CISO, connection, established, ובגדול אפשר להריץ. אני מריץ סרבר, ככה מריצים? למה טרמינטים? עשיתי עכשיו, הוא מבקש ממני גישה, אני מקווה שאפשר פה לפתוח, אפשר גרשה? וואלה, אפשר. אז הוא, הפיירוול בדרך כלל, כאילו, אתם יודעים מה זה פיירוול? חומת אש, זה תוכנה שחוסמת או פורטים מסוימים, או כתובות מסוימות, בשביל שלא יכניסו לכם וירוסים. בסדר? או שלא יפרצו לכם למחשב. אז הוא חוסם את הפורט הזה 10,000, כן? אז ברגע שרצתי, ג'אבה ביקשה אישור לפתוח את הפורט הזה, ופיירוול הציע לי ואני הסכמתי. בואו נריץ עכשיו את הקליינט, run as Java application, הנה connection established, בסדר? וסרבר, ענה, connection accepted, עבד. ההנדשייק עבד. הבנתם? יופי, אז אחרי שנוצר חיבור, אנחנו נעשה כזה דבר, שהקליינט ישלח משהו לסרבר, בסדר? הקליינט ישלח הלו, והסרבר ישלח לקליינט, מה הוא ישלח? הלו טו, בסדר? אתם איתי? איך עושים שליחה? ופה אנחנו נחזור להרצאה שהייתה לפני כמה חודשים, הרצאה על הקבצים. זוכרים אותה? אמרתי שזו הרצאה הכי חשובה בקורס, ולא עבדתי עליכם. אנחנו למדנו נושא שנקרא סטרים. זוכרים? ו...
למדנו מעל סטרים, הדקורטור פאטרן, בסדר? לא זוכרים? סטרים ורידר, או רייטר. באפרד רידר, כן. אז תחשבו שיש לי קליינט, אני אעשה את זה עכשיו, אני אעתיק מפה, בסדר? אני אעשה זום לדברים האלה, בסדר? יש לי קליינט, יש לי קליינט סוקט וסרבר סוקט. לא בסדר. יש לי קליינט סוקט. בוא, זה לא קליינט סוקט וסרבר. יש לי קליינט סייד, בסדר? ויש לי סרבר סייד, נכון? אני פשוט מעתיק את ה... הגענו למצב שמה נוצר ביניהם? קונקשן, נכון? אתם איתי? אז תסתכלו ככה. בזמן שנוצר ביניהם קונקשן, אוטומטית נוצרים שני סטרימים. סטרים שהולך מפה לפה, סטרים אחד, וסטרים, נחשו מה הסטרים השני? ומה הוא עושה? מאיפה לאיפה הוא הולך? חבר'ה, אתם תותחים. וסטרים 2. בסדר? אוטומטית. עכשיו תקשיב. בצד של הקליינט, הסטרים הזה נקרא output stream. אתם מבינים למה? כי זה פלא. אבל אותו סטרים פה נקרא input stream. מבינים? ה-output של client server זה ה-input של client side, זה ה-input של server side, ובדיוק להפך. ה-input שלו זה ה-output שלו. מבינים? הגיוני, הגיוני מאוד, אין פה איזה משהו לא הגיוני. אוטומטית נוצרים לכם שני סטרימים. הסטרים, ה-output שלו זה ה-input שלו, שזה הגיוני, וה-input של, ה-output שלו זה ה-input שלו. ברגע שיש לי סטרימים, אני כבר יודע לעבוד עם סטרימים, אנחנו למדנו את זה, נכון? אז נגיד אני רוצה עכשיו לשלוח מקליינט, זה הקליינט, הודעה לסרבר. איך אני עושה את זה? אני עושה buffered reader, או print reader, buffered writer, סליחה, לכתיבה, buffered writer, שווה ל-new buffered writer, בפנים אנחנו עושים new output stream, writer, בסדר? אני מזכיר לכם decorator pattern, עשינו את זה, תסתכלו אחרי זה, ופה אנחנו עושים, אז עשינו new file stream, פה אנחנו עושים socket get output, get, לא, רגע, output stream, כן, אני בעצמי התבלבלתי כבר, זה output שלו, נכון, זה הפלט שלו. בקבצים, אני אביא לכם דוגמה, בקבצים איך עשינו את זה? עשינו buffered, בקבצים רגילים, עשינו buffered writer, ופה במקום socket get output stream, רשמנו new output stream, כן? ואז רשמנו שם של הקובץ, hello, ככה, זה מה שעשינו, בסדר? output stream, new, שכחתי כבר, output file output stream, file output stream. או, ככה עשינו, אני בעצמי כבר שכח. זה עשינו בקבצים. פה אנחנו עושים אותו דבר בדיוק, רק במקום לעשות new file output stream, כי זה לא קובץ. אנחנו הולכים לסוקט. זה כל ההבדל. עכשיו אני כבר, ברגע שיש לי stream, writer, אני יכול לכתוב לתוכו, כמו שאני כותב לקובץ, אני עושה buffered writer, אני עושה write, לא רייט, איך עושים רייט? אני כבר שכחתי. רייט, פרינט, רייט, אז רייט. אני כותב הלו, בסדר? אז מה שקרה כרגע, הוא שלח, הקליינט סייד שלח פה סטרינג הלו.
בסדר? וזה טס ככה, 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 ומגיע לפה. בסדר? עד כאן? על מנת שהשני יקבל את ההלו הזה, הוא צריך לעשות את הדבר ההפוך. הוא צריך לעשות buffered reader. buffered reader, זה כבר עשינו. מי שלא זוכר את זה, תסתכלו בבית, זה ממש אחד לאחד. new buffered reader. new של new input stream reader. ופה אני עושה socket. הפעם socket get input stream. כי זה האינפוט שלו. האוטפוט שלו, זה האינפוט שלו, זה הגיוני. ואז אני עושה read, נכון. אני עושה string input שווה ל-buffered reader read line. ככה אני עושה. בסדר? בואו נדפיס את זה. לפני שאנחנו שולחים תשובה, אני עושה CISO. אני אעשה received from client plus input, בסדר? כאילו קיבלתי מהקליינט input. בואו נריץ, אני מריץ סרבר עכשיו. מריץ סרבר, הוא ממתין. אני מריץ client. יש לך שירות שאתה תריץ את הסרבר? read line, מה הבעיה? כן. מה? כן, בוודאי, אם סרבר לא... כן, דיברנו על זה. עכשיו הוא לא הספיק לקבל. זה בעיה ידועה. אני תמיד מסתבך איתה. טוב, הטעות הייתה ששכחתי לעשות new line, כי למה זה לא עבד? בואו תסתכלו. עשיתי פה read line. מה זה read line? הוא קורא שורה, אבל לא שלח. השורה מסתיימת בניו ליין, כן? אז ברגע שהוספתי בקליינט ניו ליין את ה-backslash-n, זה התחיל לעבוד, בסדר? אז מה צריך לעשות? אצלי אולי אני עושה? כן. זה כאילו יושב שורה על שורה? כן. כן. איפה אתה מכניס את ה... הנה, עכשיו זה עובד, בסדר? רגע, צריך פלאש או לא צריך פלאש? בואו נוריד פלאש, נראה אם פלאש עשה לנו בעיות. my server, my client. כן, לא, פלאש חייבים. תכף אני אסביר לכם מה זה פלאש. בואו תסיימו ואני אסביר לכם מה זה פלאש.